רלי סלין הראל כתבה. בבית בקצה היער גרה מרי, והאבא והאימא של מרי, ו16 ילדים יהודים מוסתרים. כל יום ליקטנו ביער תותי בר ופטריות לנו ולקטנים שנשארו בבית, כי גם הם רעבים. אני בגדולים, אני בתשע. אתמול עזרנו בכתיף עצי הפרי של גן הבית, וכל אחד קיבל תפוח. גם הקטנים שלא עזרו. אני בחרתי לא לקטוף את התפוח האדום בצמרת העץ הגבוה ביותר, עד שאבא יחזור. אולי לא ראש השנה. וחיכינו לו התפוח ואני כל חיינו. זה קרה רק אתמול. היום אנחנו חיים בצומת היסטורית, מתבוננים אל מסע החיים של ניצולי השואה ומנסים להבין מתוכו איזו אמת גדולה על החיים ועל הזהות שלנו כבני אדם, כיהודים וכישראלים. אני הייתי ברת מזל. גדלתי בבית שבו חוויותיהם של הוריי בשנות השואה היו חלק טבעי מהשיח היומיומי שלנו. זו הייתה חוויה משפחתית, אינטימית, וחוויה מעצבת, גם אם לא תמיד מודעת, עבורי ועבור דור שלם של ישראלים צעירים. הוריי וחבריהם מהגטו ומהיער, שהיו המשפחה המורחבת שלי, היו ללא ספק גיבורי ילדותי. היכולת שלהם לעמוד במצבים בלתי אפשריים, התושייה, הסולידריות, העזרה הדדית, אבל בעיקר השמירה על האנושיות, על שמחת החיים ועל התקווה, היו הצעידה שלנו לחיים. הוריי בנו למחרת השואה עולם יש מאין. ההתגייסות המיידית שלהם למשימות למען הכלל והתחושה שהם חלק מרגע היסטורי גדול הוציאה אותם מתהומות הייאוש. יותר מכל, אנחנו היינו הניצחון שלהם, המשפחות החדשות שהם הקימו. ניצחון אישי וניצחון קולקטיבי של דור שלם של ניצולי שואה. הם בחרו לחיות ולאהוב. אנחנו במסועה המכון הבינלאומי ללימודי השואה מחנכים צעירים מישראל ומרחבי העולם להתבונן אל השואה ומהשואה אל חיינו. להעביר את קולם של הניצולים לדורות הבאים ובה בעת לעורר את המבקרים למחשבה על משמעותם של הדברים לעולמם היום. למעלה מיובל שנים אנחנו עורכים עצרות זיכרון ממלכתיות באמפיתיאטרון של מסועה. השנה בחרנו לבוא עד אליכם הביתה ולהקדיש באהבה ובהוקרה את האירוע המרכזי הפותח את אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה לכם ניצולי השואה. תעצומות הנפש של כל אחת ואחד מכם הם מקור השראה גדול עבורנו. על אף הזמן הרב שחלף, השואה נוכחת היום יותר מתמיד בשיח הישראלי ובשיח הבינלאומי. בזיכרון של כולנו, זה קרה רק אתמול.
חפקה פולמן רבן כתבה, כאשר נסתיימה מלחמת העולם השנייה, לאלה מאיתנו ששרדו, היה החופש קשה ומכאיב. עזרה לנו האמונה והתקווה שהעולם החדש יהיה אחר, שבארץ ישראל, בארץ שלנו, החברה תהיה צודקת, מוסרית, טהורה, ובה ישמר צלם האדם בכל התנאים ובכל המצבים. היו געגועים לזה, והיה חלום. הזיכרון הראשון שלי מישראל הוא השמיים הכחולים. התקרבנו לחיפה, וכשהיינו במפרץ, התחילה הזריחה מאחורי הכרמל, וזה היה מראה אלוהי, פשוט אלוהי, שמבקש תפילה, כי אני מבית דתי, ממש התבקש. אז אמרתי, שמע ישראל. אחרי כל הסבל, עליתי ארצה עם אחי ועם אמא שלי, זה היה חלום. להתחיל חיים חדשים לחלוטין. ולעזוב את הכל מה שהיה, לשכוח. עמדנו כולנו ושרנו את התקווה ודמעות בעיניים. התפעלנו מכל דבר, מה זה גם שלנו, זה גם ישראל וזה גם של היהודים. לא היה כלום. נכון. שממה, אין עצים, אין כלום. אבל זה לא הפריע לי, אני רק הייתי שמחה. כאילו שנפלתי לתוך קר של פוך. כאילו שהגעתי הביתה. התפלאתי על הכל מה שראיתי, כל הנוף שונה מהנוף שאני הכרתי. הריח של הפרדסים, האווירה, הנוער היפה. הייתי כל כך מרוצה מהפרוסת לחם הזאת עם ריבת תפוזים שלא אכלתי, אני חושבת, אף פעם בחיים שלי קודם. זה כבר היה מספיק בשבילי. למרות שהיה צנע, אבל היה מספיק לחם וריבה לאכול. שכחתי מהרעב שרעבתי קודם. הגעתי לישראל, ובנמל באו לפגוש אנשים אחרים, ואותי לא בא לפגוש אב אחת, למה שלא היה לי פה מישהו, והיה לי קצת עצוב. היה בלבול גדול מאוד, לא הבנו מה הולך פה, והכי מרגיש שההורים של אבא שלי בעיקר, שהוא בדרך כלל היה מאוד דומיננטי, הלך לאיבוד. ההורים שלי נפלו מהירח בנהלל, כי הם בחיים לא ראו אנשים כאלה, עובדים בחקלאות. כששאלו את אבי מה שם המשפחה, הוא אמר, על מלך, על מלך. הפקיד אמר, אין דבר כזה על מלך. הוסיף יוד אחד, והפך אותנו לאלימלך. אמרתי, אוי, תראו כמה שיעילים כאן הפקידים. היה יום חם, שמיים תחולים, חול חם, ותקעתי את רגליי לתוך החול החם הזה, ואמרתי, מכאן לא אזוז לעולם, והייתי אז בן 14. עם 3,000 איש על האונייה, וראינו למטה את השוטרים הישראלים, ומישהו צעק, שוטרים יהודים, והתחילו לשיר את התקווה. אנשים צעקו, אנחנו בישראל, אנחנו בישראל. ערב טוב. בשנת 2019 יצאה לראשונה משלחת רשמית מטעם הרשות השופטת של מדינת ישראל למסע זיכרון בפולין. שופטים כעדים. רבים מהשופטים שנטלו חלק במשלחת הם כמוני, בני ובנות הדור השני לשואה. המסע המטלטל הזה שהחל בוורשה והסתיים באושוויץ בירקנאו בטקס מרגש משותף שקיימנו עם משלחת צהלית, אימת אותנו עם הזיכרון הקולקטיבי והאישי, עם הזהות שלנו ושל משפחותינו, והמחיש לנו את מה שעבד לעמנו ואת תפקידנו לשאת את לפיד הזיכרון ולהעבירו מדור לדור. כנושאי לפיד הזיכרון מוטלת עלינו החובה להוקיר, לזכור ולהזכיר לא רק את גבורות היומיום של מי שעשו כל מה שביכולתם לשמור על צלם אנוש בתנאי החיים, אם אפשר לקרוא להם כך, בגטאות ובמחנות, אלא גם את תרומתם הייחודית של שורדי השואה לתקומת עמנו בארצו. ואכן, ממרחק הזמן מתבהר יותר ויותר עד כמה רבה ומשמעותית הייתה תרומתם של שורדי השואה
להקמתה של מדינת ישראל ולתקומת העם היהודי בארצו בכל תחומי החיים, בביטחון, בספורט, ברפואה, בספרות, בתיאטרון וגם במשפט ובשירות הציבורי. אחד הפרויקטים הנפלאים להנצחת תרומתם של שורדי השואה לחברה הישראלית הוא פרויקט בחרנו בחיים של מוזיאון יד ושם. העיתונאי והבימאי צבי גיל, שורד שואה וממייסדי הפרויקט, אמר בטקס שהתקיים ביד ושם באפריל 2002, ציטוט, המלחמה הסתיימה, אך אנו תהינו נבוכים וכואבים, האם אחרי חשקת הגטאות, רכבות המוות ומחנות הריכוז וההשמדה, נהיה עוד מסוגלים להחיות בקרבנו את פתיל החיים, לאהוב, לעבוד, להקים משפחות ולציין ימי חג ומועד. אנו בחרנו בחיים, שיקמנו את עצמנו, השתלבנו במאבק להקמת מדינת ישראל ותרמנו לחברה בישראל. סוף ציטוט. מן התיעוד שנערך בפרויקט עולים שמות ומקצועות, אחות ומורה, שופט ורב, קיבוצניקית וסופרת, אומנית ומדען. כל אלה שזורים לתפארת במרקם חייה של החברה הישראלית. ואם בימי בראשית דרכה של המדינה אנו מדברים, אחת הקבוצות של שורדי השואה שאותה ראוי לזכור ולהזכיר היא קבוצת גיוס חוץ לארץ, הגחל. לדעת חלק מההיסטוריונים, אחוז שורדי השואה שנטלו חלק ביחידות הלוחמות של צהל במלחמת העצמאות הגיע בסוף המערכה לכ-50%. אין גזרה ואין חזית שבה נפקד מקומה. הם נמנו עם פורצי המצור על ירושלים, עם משחררי חיפה, עם לוחמי הגליל המערבי והמזרחי ועם הגדודים בדרום עד לכיבוש אלעד. האלוף במיל ישעיהו גביש ממפקדי הפלמ"ח העריך כי אלמלא קיבל הפלמ"ח עירוי של 2,000 שורדי שואה שהיוו מחצית מהכוח, היינו, כך אמר, הולכים פייפן. כמה תעצומות נפש נדרשו אותם השורדים לגייס על מנת ליטול חלק בקרבות של מלחמת השחרור אחרי כל מה שעברו, והם עשו זאת. בתחום הבריאות תרמו השורדים תרומה חשובה לביסוס המערך הרפואי במדינה הצעירה. מתום מלחמת העולם השנייה ועד סוף שנת 1952 עלו ארצה כ-1,350 רופאים, רובם המוחלט שורדי שואה, חלקם לאחר שעמדו במערכות הרפואה היהודית בגטאות, במחנות הריכוז ואף במחנות העקורים. הם היוו באותה עת כשליש מרופאי ישראל שהתמודדה עם בעיות בריאות קשות, והם תרמו את חלקם בעבודה מאומצת כרופאים במעברות, בריכוזי עולים וביישובים שהיו מרוחקים ממרכזים עירוניים. בתחום החינוך רתמו שורדים רבים את המשקע הכבד ואת הנפש המצולקת שאותה נשאו לעשייה חינוכית פורצת דרך. כך למשל דוקטור אריקה לנדאו, שורדת מחנות העבודה ברומניה, ייסדה את המכון לקידום נוער ליצירתיות ומצוינות, שהוא מפעל גדול וחלוצי ראשון מסוגו לקידום ילדים מוכשרים ומחוננים. המכון הזה לימד מאז היווסדו למעלה מ-40,000 ילדים, מגיל הגן ועד התיכון, בגישה החינוכית הייחודית שפיתחה דוקטור לנדאו. חלק לא מבוטל מן המתועדים בפרויקט בחרנו בחיים שהזכרתי, אף נטלו חלק בשימור הזיכרון כאנשי עדות, בהרצאות, בכתיבה ובליווי של משלחות נוער. ותרומה זו היה בה כדי להוציא חלק מן השורדים, כמו גם את החברה הישראלית כולה, מימי השתיקה ואולי אף ההשתקה, לימי השיתוף וההקשבה לעדויות החשובות הללו. ומן הזווית שלנו השופטים אומר, כי ממוראות השואה ומן השבר הגדול שפקד את עמנו, למדנו לשנן לעצמנו יום יום ושעה שעה, שמלאכתנו השיפוטית תובלת כולה באהבת כל אדם באשר הוא אדם. למדנו כי עלינו לעמוד על משמר זכויות הפרט וערכי היסוד של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שהינה חוף המבטחים של העם היהודי. וכי עלינו להודות לכל השורדים אשר בחרו בחיים לאחר השבר הגדול שחוו, ולהביע להם הוקרה והערכה עמוקה על שמצאו את הכוח לקום מאפר, לספר את סיפורם ולחיות חיים מלאי משמעות. אכן, לדור שורדי השואה לא פחות מאשר לדור החלוצים, מניות יסוד חשובות בבניין המדינה ובתקומת עמנו בארצו בכל תחומי החיים. את העובדה הזו חשוב שנזכור, ננצור ונעביר מדור לדור. ב-11 באפריל 1945
שוחרר מחנה בוכנוולד על ידי צבא ארצות הברית. בין 25,000 האסירים ששרדו היו גם 900 ילדים יהודים מבלוק הילדים 66. נפתלי פירסט ואחיו שמואל היו ביניהם. 76 שנים חלפו, אומר נפתלי, אבל אני וגם אחרים ממשיכים לחיות כלואים בזיכרונות השואה. מנמנם להנאתי במיטה גדולה ורחבה, עטוף בשמיכה חמה וקלה, הקריות תפוחות, הסדינים נקיים, הרגשה של רוגע ושלווה, הבזק זיכרון במוחי חולף, את הנעתי קוטע, את מחשבותיי לאחור גורר. 76 שנות חיים מוחק. אני שם. לילות של סבל, קור ורטיבות, אנשים רבים על דרגשים. אין מזרונים והקרשים קשים. אין לי קרית, השמיכה דקה, השמיכה קצרה, השמיכה מסריחה, ולי קר לילה לילה. אנשים סביבי סובלים, נאנחים, בוכים, להירדם אינם יכולים. עם בוקר קימה בצעקות ופקודות. לא כל השוכבים נשמעים להוראות. יש שחלמו, יש שסבלו, נרדמו, חלקם עד היום לא התעוררו. חורפים רבים חלפו, חיי השתנו, אך לעולם לא אשכח את לילות 1944 ו-5. המיטה שלי גדולה ורחבה, השמיכה שלי קלה וחמה. שוכב להנאתי, אינני חושש, מעריך ואומר תודה על כל מה שיש. שם, באפר ותחלת, חלקת שלום ישנה. נומי פרח, נומי, נומי ילדה קטנה. את החיים לקחו לה, מלחמות קדושות, מלאכים ברחו לך בעיניים יבשות. את חיוכך תינוקת קבעו באדמה. צומח שקט מתוך המאומה. מי שלחץ על הדק דם את ליבו מכתים, במלחמות לצדק ילדים מתים. החיים לקחו לך אור, מלחמות קדושות, מלאכים בחולך, בעיניים
חרוז במנגינה. אצלנו בבית השואה הייתה נוכחת 24 שעות ביום, גם כשלא דיברו עליה. השואה הייתה נוכחת בחיים בעיקר מדהים ביום השואה. זה היום שאימא שלי הרשתה לעצמה לבכות. ואני תמיד נזפתי בה מאוד קשות, לא סבלתי שהיא בוכה. מה שאני שמעתי מסביב היה כל כך קשה, שהייתי חייבת איכשהו להתעלם מזה, להכחיש את זה. אבא שלי היה מורה בבית הספר, כאן, במושב. וכשאני הייתי חוזר הביתה מבית הספר, הוא היה מקבל אותי בשאלה, מה שאלת היום יוסי? אני חייב לומר שאז אני לא הבנתי בדיוק מה המשמעות, אבל לימים הבנתי שהוא רצה ללמד אותי, לא חשוב כל כך מה עשית, לא כך חשוב מה למדת, לא כך חשוב מה דיברת, חשוב מה שאלת. ההורים שלי באמת משני הצדדים נשארו בחיים, אשכרה בגלל שהם היו רופאים. ואני קלטתי מגיל אפס שאני בשביל לחיות, אני צריכה להיות רופאה. אני חושבת שלפני שדיברתי עברית, כבר הלכתי לאופרה. ההורים שלי הקנו לי בלי לדעת אפילו איך הפכתי גם לצרכנית תרבות, שהם לקחו אותי לכל אירוע תרבותי שהיה בכפר סבא. ההורים שלי לא ידעו כלום עליי. נורא לא רציתי להדאיג, לא רציתי... הם לא ידעו כלום מה קורה לי בחיי אהבה, בחיי החברה, בבעיות, והילדים שלי, וואלה, אני לא חושבת שיש... שאני לא יודעת עליהם. הם נורא... אני נורא חברה שלהם. מה שלא הרשיתי לאמא שלי לבכות, או מה שאני לא בוכה בחיים, אני מנציחה כמעט בכל הצגה שקביינתי את הרגע של הכאב, שאתה מרשה לעצמך, לתת לדמעות לזלוג. אם אמא שלי חשנו לפעמים שהייתה רוצה לשכוח ולהשכיח, אנחנו לא רוצים. אנחנו לילדים שלנו ולנכדים שלנו, אנחנו רוצים להגיד להם, אתם מה שאתם בזכות סבא ישראל, סבתא דינה, שורדי השואה, האופי שלכם נבנה בזכותם. היום שיש לי את הקטע הזה שאני כאילו מובילה מלחמה בקורונה, עושה כל כך הרבה דברים, אז אני אומרת להורים שלי שם למעלה, הנה, אתם רואים? אתם לא סתם הבאתם אותנו. כשאני התחלתי לספר לנכדים שלי, הם לא מאמינים שאנחנו עברנו את זה בכלל. לדעתי, הדור הצעיר של פעם, המפגש הראשון, היה מאוד קשה. קיבלו אותנו בהחלט בזלזול הרב. אני חושבת שהדעה של הנוער בישראל השתנתה. בהתחלה הם לא רצו לדעת שום דבר, אבל אנחנו, ניצולי השואה, אנחנו אשמים, כי לא רצינו לדבר על זה. לא רצינו להמיס, לא רצינו לזכור, לא רצינו... היינו עסוקים בלבנות חיים. וגם היום, אם יש לי 11 נכדים, אני לא מצליחה להסביר להם מה הייתה התחושה של ילד יהודי בגולה. הדור הצעיר לא יכול לדמיין לעצמו את הזוועות, ואולי טוב שכך. הם לא יכולים להבין מה זה עיר ארוסה לגמרי. הם לא יכולים להבין מה זה 13,000 יהודים שהעלו אותם על קרונות מוות וחנקו אותם. וזה מה שאני רוצה שנועידה, שידעו שהיו כאלה אנשים בעולם שיכולים להרוג יהודים. שכל ילד כזה יגיד לעצמו, וואו, אם הייתי נקלע שם בגיל 7, 10, 15, איך הייתי מגיב? איך הייתי מתנהג 50 שנה אחרי זה עם כל הצלקות האלה? להרבה זה נראה מלאכותי שמדברים על יום השואה והגבורה. איזה גבורה יש כאן? אני חושב שיש גבורה. היה זמן שליוויתי קבוצות לפולין, למחנות ריכוז, והילדים האלה שחזרו לארץ, הם חזרו אחרים לגמרי. אני לא יודע אם הם הבינו בדיוק
את השואה. אבל הם חזרו אחרים לגמרי, בטוח. שלום לך ילדי, שלום מאמא, את מכתבך קיבלתי בני הטוב, ולו ידעת מה שמחה בו אמא, היית אולי מרבה יותר לכתוב, אתה כותב אתה כותב שקיבלת סרט, אינני מבינה מה זאת אומרת, ואם זה טוב לך, אשלח לך סרטים, הסרטים שולחת אמא, בחבילה אותם אשימה, שגם סלוחי התריבה יש אמא, שהכינה לך האמא, שתגדל קורפורל, ואל תשכח את אמא. הלאה, אני לא יודעת, לא זוכרת. מתי הרגשתם בפעם הראשונה שאתם ישראלים? שאלנו את ניצולי השואה. מתי הרגשתם בפעם הראשונה שהשתלבתם בהוויה של החברה הישראלית? זה לא היה כשהחליפו לי את השם מפני לפנינה. תמיד נשארתי פני. זה לא היה כשגיליתי את העברית. המבטא תמיד נשאר לי. זה היה כשהתגייסתי, שם בצבא. כשעלינו על אותם מדים, ישנו באותו אוהל ונלחמנו על הארץ הזו. שם ידעתי שאני ישראלי. כמפקד חיל האוויר, הובלתי לפני כחצי שנה, באוגוסט האחרון, מטס של חיל האוויר מעל מחנה דחאו. התלבטתי מאוד האם זה הדבר נכון לעשותו, לטוס ביחד עם חיל האוויר הגרמני, 75 שנים לאחר אותה מלחמה. והבנתי, לאחר שיחה עם שורדים רבים, שאנחנו חייבים לזכור ולא לשכוח לרגע, ואפילו גם לא לסלוח, אבל אנחנו חייבים ביחד לעבוד, לשרת, ולפעול לעתיד טוב יותר עבור מדינת ישראל, עבור הילדים שלנו. ולכן בחיל האוויר, יחד עם חיל האוויר הגרמני, קיימנו מטס משותף שהוא אירוע היסטורי של טיסה מעל אדמת גרמניה, שבעצם משקף את זה שלעולם לא נשכח, אבל אנחנו כל הזמן פועלים למען עתיד טוב יותר. תוך זיכרון חשכת העבר, נושאים בכנפינו מחויבות משותפת לעתיד, עדי עד. ואני חושב שעל הכתפיים שלנו, המפקדים, זה מה שמונח. להנחיל את הזיכרון, לחנך את הפקודים שלנו, ולפעול ככה שכל הזמן נרצה שיהיה כאן מקום טוב לחיות בו. שלום וברוכות הבאות למסועה, המכון ללימודי השואה. יש כאן אמירה שאמר אלברט איינשטיין. העולם לא יארס על ידי מבצע הרשע, אלא על ידי אלה הצופים מן הצד ואינם עושים דבר. המשפט הזה מאוד חשוב, כי אנשים רעים תמיד היו בעולם ותמיד יהיו. השאלה היא מה אנחנו עושים כדי למנוע מהם לבצע את מה שהם רוצים. אני חושבת שהופתעתי מכמה הנושא הזה יושב לי עמוק בלב וכמה הוא קרוב אליי, אבל בו זמנית כמה קשה להתעסק בו ביום יום וכמה קשה לשים אותו במרכז של החיים שלך. הנאצים הציפו את המרחב הציבורי בתעמולה, בהסתה ושנאה נגד היהודים. צריכים ללמוד על השואה, צריכים ללמוד על מה שהיה, זה בונה אותנו, זה בסוף מי שאנחנו היום. ללמוד על ההיסטוריה שלנו וללמד אותה, וגם ללמוד מה אנחנו היום כקצינים בצבא, כחיילים, יכולים ללמוד על מנהיגות, על גבורה, על תעוזה. יש פה חלל ש... רואים אנשים מדברים את הסיפור שלהם, וזה מצמרר איך אנחנו תופסים את זה לעומת מה הם חוו. כשאני מסתכלת בעיניים של הניצולים, אני מרגישה שאני לעולם לא אבין מה היה שם, מה הם הרגישו, מה הם חוו. במקום הזה אני חושבת שיש פה מגוון מאוד מאוד גדול של תוכן. אתה עוצר ליד זה, צריך לעצור ליד זה, אנחנו לא מספיק עושים את זה, ואני חושבת שהמקום הזה נותן הזדמנות מדהימה. ‫
כשאני חושב על ניצולי השואה, הרבה פעמים אני חושב על הגבורה שלהם. וזאת לא הגבורה הבלתי תיאמן של לשרוד במחנה ריכוז, במחנה השמדה, לשרוד בתקופת השואה בכלל, לעבור את כל הזוועות שהאנשים האלה עברו, אלא הגבורה של אחרי המלחמה. הגבורה שהביאה אותם לעשות מין הכרעה פנימית של לבחור בחיים. שלמרות כל מה שהם ידעו על מה שהאדם מסוגל לעולל לאדם אחר, הם בכל זאת באו לכאן או לארצות אחרות, וחיו או בחרו בחיים שיש בהם הבעה של אמון בבני אדם, בחיים עצמם. אני חושב, נניח משפחה ישראלית רגילה שאיבדה אחד מבניה בתאונה או במלחמה, איזו קריאה זאת של כל המערכות הפנימיות, של כל ההוויה, של כל הרצף של המשפחה ושל היחסים בתוך המשפחה. עכשיו אני חושב על אנשים שאיבדו לא רק אדם אחד, הם איבדו את המשפחה שלהם, לבדם בעולם, בלי כל היקום הזה שבעצם עופף כל אדם ואדם, ובאו או יצאו משם, ובאו והתחילו מחדש לרקום את הרקמה הזאת שנקראה, ועל זה אני לא מפסיק להשתאות. השיר הראשון שלמדתי בעברית היה דווקא בבולגריה, מכיוון שכל יום שישי היינו אוספים פרוטה לפרוטה למען קרן הקיימת לישראל. והשיר הוא כזה. אספר לך הילדה וגם לך הילד איך בארץ ישראל אדמה נגאלת דונם פה ודונם שם רגב אחר רגב כך נגאלת אדמת העם מצפון עד נגב. אלה ששרדו את התופת, אלה שראו איך עולם שלם נחרב, אלה שבנו במו ידיהם חברה, מדינה, מה הם חושבים על החברה הישראלית שעברה כל כך הרבה שינויים בכל כך מעט שנים של עצמאות? ומה הם היום, בשנת 2021, מאחלים לחברה הישראלית שיותר מכל מסמלת עבורם הגשמה של חלום, ניצחון החיים והאמונה באדם? כל כך הרבה דברים החברה הישראלית צריכה. היא צריכה טלטלה מאוד גדולה, להתעורר ולהבין מה העיקר ומה חשוב. אני מייחל מכל מדינת ישראל דאג דבר אחד, אחדות. כבוד לאדם. שתהיה לנו מדינה יותר חברתית, יותר מאוחדת. כל יהודי הוא שונה. תנו לכל אחד את הכבוד שלו. שיקשיבו אחד לשני, שיתייחסו אחד לשני. לא. זה לא ארץ ישראל שחלמתי עליו. אבל זה ארץ ישראל שלי. הצלחנו להקים דבר גדול כאן. ועכשיו יש חשש שהוא הולך להיהרס. אם יש משהו שגורר אותי למטה, זה לראות את החברה הישראלית הזו, בהשוואה לזו שחלמנו עליה בשנות ה-40 וה-50, וכולי נער. המלחמות בין היהודים שאורגים אותנו. שיפסיקו להסיט אחד נגד השני. שנהיה עם מלוכד. אוי, שנהיה שוב כמו שהיינו. כמו שאבא חינך אותי, דבר אמת, אפילו האמת היא לא טובה, תאמר את האמת. ושנזכה לגדל את ילדינו ונכדינו בלי פחדים, בלי צער. למצוא את המחנה המשותף, כמה שזה קשה, אבל בכל זאת לדעת שזה המקום היחידי, שזה ארצנו, שיכולים להרגיש חופשי. הכניסיני תחת כנפך והי לי אם ואחות והיא חיקך מכלל
she can't feel otai hanidachot uvet rachamim bein hashmashot shchi vagalach sod isurai umrim yesh baolam neurim echa הכניסיני תחת כנפך והי לי אם ואחות והיא חכך מקלט ראשי כן תפיל אותי אני דחות ועוד רז אחד לך את ודל נפשי נשרפה בלהבה אומרים אהבה יש בעולם מה זאת אהבה ניסיני תחת כנפך והי לי אם ואחות והיא חכך מקלט ראשי כן תפילותיי הנידחות אלה ששרדו את אושוויץ תמכו בתקווה, לא בייאוש, כותב אלי ויזל. אדישות תמיד מסייעת לתוקף, לא לקורבנותיו. ומהו זיכרון? אם לא תשובה אצילה והכרחית נגד אדישות. אתם יכולים לאחל לי לא להיות זקנה מדי. מספיק, enough is enough. שיהיה לי כוח להתמודד עם הזקנה, שהיא בהחלט לא פשוטה. המשך של יצירתיות כדי לעשות עוד משהו, לא להעביר את התקופה של הזקנה בחוסר מס. שאני אוכל עוד לנצל את השנים שאני מסוגלת לתרום לחברה. אתה יכול לאחל לי בריאות על מנת שאני אסיים את חיי, היום אני בן 94 ואסיים את חיי בעמידה, איך שאומרים. בעיקר בריאות עם שפיות ולא חיים שזה לא אני ולא חיים שאין להם שום ערך. שהמשפחה שלנו תישאר בארץ, שלא תזוף, השבט יגדל ויגדל ובעוד 100 שנים שהם ישבו מתחת לאיזה עץ, והם יזכרו איך המשפחה הגדולה הזאת התחילה עם שני ניצולי שואה, יהודים מוצלים. אפשר לאחל לי. הדבר היחידי שאפשר לאחל לי, זה שעם ישראל יחיה, ושמדינת ישראל תחיה, ולא לחינם באו והקימו את הארץ. כל מה שאני מבקשת. אתם יכולים לאחל לי שלא אצטרך לדאוג לנכדיי שעוד מעט 4 יהיו בצבא ההגנה לישראל לחשוב שמצפה להם עוד להילחם. רק שיהיה להם שלום ושלא ידעו מה זאת מלחמה.